אם את בחודש התשיעי, לתכנן שחברה טובה תלווה אותך ללידה זה נחמד, אבל ללדת בפועל על מדרגות הבית עם החברה, כשהאבא הלך עם התיק להביא את האוטו, זה כבר משהו אחר. הכתבה של גיא ורון. לצד ההורים המאושרים ובני המשפחה הנרגשים בברית המילה, אביאל הפעוט זכה אתמול לליווי קרוב של רבית. למעשה היא צמודה אליו מהרגע שהגיח לאוויר העולם. מה זה שלום? כמו קוראים, מדברת רבית, אני כובשת בנעריה, חברה שלי עם צעירים, אני רואה את הראש. יש ראש? כן, אני רואה ממש. כבר לפני חודשים ארוכים, כשנודע לטלי שהיא בהיריון, היא קבעה עם חברתה הטובה רבית, מתנדבת במגן דוד אדום, שתלווה אותה ביום הלידה. אבל אף אחת מהן לא חשבה שכמה דקות אחרי תחילת הצירים, בחמש לפנות בוקר, הכל יקרה בכניסה לבית. ואז ראיתי את הקרקפת של התינוק, ולא נלחצתי. הכל היה ברוגע, הכל היה באמת כאילו, היא גם הייתה רגועה, שזה גם משהו שהוא מאוד עזר. הרגשתי יותר ביטחון שהיא לידי. אני חושבת שאם לא הייתה, אין לי מושג איך זה נגמר. ובאמצע הלידה, אני כולי עסוקה, בלי כפפות לילד אותה, אז היא רק אמרה לי, המזרון, הלך המזרון. ממא, תפירו את תומכת באהבתיה. את יכולה לרשום להם שזה אליי, בבקשה? בטח, בטח, תגיד להם שזאת רבית. ותגיד להם שהראש בחוץ, בידיים שלי. הכל, הנה, הנה. יופי. עוד אחד בא. ממש לתמוך בו. הילד יצא. הילד יצא, יופי. יצא. מה נולדת? הילד בידיים שלי. הוא נושם והוא בוכה. רבית, את מעולה. תקשיב, כל הכבוד לך, בן. מעולה, רבית. בזמן שרבית מנהלת את הלידה, ירון, בעלה של טלי, המתין בכלל במכונית עם התיק שהוכן לבית החולים, ולא היה מודע שהלידה כבר בעיצומה. פתאום אני רואה את הילד שלנו יורד, הוא אומר לי, אמא ילדה. אמרתי לו, מה אמא ילדה? הוא אומר לי, אמא ילדה. טס לי למעלה, אני אומר רבית, מה? אמרתי, מזל טוב, יש לך בן. שהתחיל ממש הלחץ, זה עניין של ארבע לחיצות והבחוץ. רחיצה הראשונה זה הקרקפת, רחיצה שנייה זה הראש, שלישית הגוף בחוץ. כל מה שראיתי זה כאילו פשוט הניחה אותו עליי, וחיכינו למגן דוד. הרבה מזל היה בלידה הזאת. לטלי היה את רבית עם הניסיון כחובשת, ולרבית היה את הליווי הטלפוני עם החברים שלה מהמוקד, שזכו הפעם לקבל עדכון גם אחרי שהאמבולנס הגיע. איזה קטע הזוי. ואת יודעת, אני ארבע וחצי שנים במעלה, ואני אומרת, רק לידה לא הייתה לי. לא קיבלתי הסתם, ועכשיו ילדתי בפעם הראשונה. אני אשלח לכם תמונות עוד מעט. אבל לא תיארתי לעצמי שבסוף הלידה הראשונה שלי תהיה לילדת חברה שלי. העיקר שהכל עבר בשלום.